איזה כיף. כן. יום שבת היינו איתו בים פעם ראשונה. באמת? כן. איך היא הגיבה? בחול היא זרמה, היא אהבה, אבל התקרב איזה גל, לא, לא גל, אבל התקרבו אליה המים ונבהלה והתחילה לפחות. כן, אנחנו ננסה עוד ועוד, אין מה לעשות. תלכו אותה לקורסים של שחייה. לא, יוסי מאמן אותה מגיל אפס לצלילה, הוא מכשיר את הדור הבא. כן, אני בטוח, אם זה יוסי. רגע, אתה רואה את דוצק משחק עכשיו כאילו? כל הקטע פה זה לחימה מהאוויר. לחימה בכללי. די. נהיה רגע, קרינה מתקשרת. הלו. מה קורה? זה בעזקים איתו? אני אסיים פה ואני אחיש. זורדים, אתם שחקים דו כאילו? טוב. תגיד לי, בסונל פה בקריון של השירות הזה? אקסטרי, בואי. אין מושג. יאללה. ביי. אתה איתי, אתה איתי? יש לנו כלב קטן פה. וואי, אתה מסודר עם נשקים, תגיד? קצת גן רייקס. כלום, אה? סנייפר רייפל, מאיפה הוא הביא את זה? לא יודע. זה סנייפר רייפל ואני לא יודע? לא, זה בוסט. זה אני יודע, שאלה אם זה סנייפר. יש שם אנשים. עזבו אותם, זה עובדי, לכו לבאונטי שלכם. יש פה שני חבר'ה ש... בבית ממול. חכה רגע. לא הולך. תראה איפה הבאונטי שלכם במפה? קרוב. 350 מטר. זה טוב, זה מה ששלחת פה. 50 שניות יש לכם, חביבי. נסגור פה את הדלתות. חיובי. איזה סטף אותי, נעלד אותן. כמה יש לנו? יאללה, בוא נקנה לו עוד אותו. יאללה, צל פריווייז כבר. או, הבאונטי. הוא נלחם, אחי. כדור אחד לא פגעתי, אחי, הוא נלחם. אין דעת, אני אשמיד אותה בשבילך. ירו עליו מלמעלה, תזנג, ירו עליו מלמעלה, אחי. איזה למעלה? לא יודע מי שירה עליו. מה זה, הוא לא פוגע, הקלאץ' המסריח הזה. נכון? גם לי לא, כדור אחד לא פגע לי, אמרתי לך. יאללה, זה מרים דון. הינו. סמן. מה, ברח, אחי? שניהם. חנות, חנות יש לנו, חנות יש לנו, חנות, חנות קרובה, יש רק את זאתי למטה. אז יאללה בוא נעוף אליה, בוא נראה אם אין אנשים. יאללה בוא נעוף. Everyone to the safe zone, now! יאללה
היו פה אנשים. אז רוק לכיוון שלי, חזרה לפה. Moving position. Never mind. Moving here. מה? לא טוב, זה בפתוח, חסרות. מה אני מקשיב? גנוב. אני סימנתי לך בכתוב. אמרת לי לכיוון שלך, אני ילד ממושמע, אחי. קטע כזה. תפגר, אחי. בוא נקנה איזה. בוא קח לך סב, אתה רוצה? לא חייב, עדיף UAV. תודה על הדיילנס. לא, גם מוקד סליף מסיילנס. על זה אני מביא סלף, אחי. מוציאו מוד של דואו סוף סוף הקחבות האלה? בטח. לא עוזבים את זה עכשיו. וואי, איזה כיף זה אמבד הזה, אחי? אמרתי לך אמבד זה טוב. טוב, הם צריכים להיות פה. לא, אסיסט קיבלתי עוד אחד. אוקיי, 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 מולנו. באזור הזה. מובינג. לא יודע, הם צריכים לבוא אלינו כולם, אז תהיה עדין עם הפושים, אחי. טוב, בסדר. אז כי בדרך כלל לא עדין עם הפושים. אני לא עדין עם הפושים, הם בדיוק כך סימנתי. X-ray spy. בוא, יא שרוט! למה? חכה רגע! איפה? איפה הוא אומר לינו? כן רגע, אז אוקיי. אני על הראש שלהם, חרם. אז... אתה רוצה שאני אבוא אליך, אבל הם יפתיעו אותנו, הם יחכו לנו בזום. הם יפתיעו אותנו, אלה שיצאו מפה, הנה, הם באים ימינה, הם לוקחים ימינה, בסדר, אני מגיע אליך, אני מגיע. מה זה ימינה? ימינה שלי או שלך? ימינה מהבית. מה סימנתי הכתום? אני מתקדם, כן? כן, כן. חכה, אני בא אליך, חכה. אחי, אני לא מבין איך חלק מהיריות פה לא פוגעות. למה הרית עליו? למה הרית עליו? מה קרה? נוק. שמעת אותו יוסי? כן. מה הוא צעק? כמו איזה פאקינג סנגוקו הוא צעק. תראה את זה. כן, הם יראו עליהם, זה מה שאני אומר עכשיו. אחי, אני לא יודע מה זה להגיד. סיימת עם פיל, דוטן. רכב, אדון פילה, מיסטר פילה. איי, איי, איי. צד ימין, מיסטר פילה! עוד אחד! נו, בוט. נו, בוט. שרתת. הנה, זה עם הרכב. אני צריך אמו, אחי. הנה, יש לך פה בשפע. אין לי שפע, אחי, אני צריך זה, סוד. אני גם יד הפוק, אני בלי כלום. איזה גמור אתה. איזה ברדק. אני כלום, אני עם 50 בצד, אחי, מה אתה מדבר איתי? טוב, אני צריך את הלורדות הזה. מסתבר ששנינו צריכים כנראה, אתה לא יודע אותה זה. איך חפו לי, לא יודע? לא, אני לא יודע. בא לו כבר, חוצי אמא שלו. עצור רגע, עצור. רגע, קרה פה משהו הרגע, אני לא יודע. שתוק! טוב, התחלתי משחק. מת? על הגג! איזה דלביוב, אחי. מגר כזה, אחי. עוד אחד משתעל, אחי. איפה משתעל? לא יודע, שמעתי עוד שיעול. יוסי. אוי, לא, איזה טעות. יוסי יצא. איזה באס, אחי. מה קרה? תזכיר לי לשנות אחר כך את הפרק, אחי. לקחתי אותו בנשק הלא נכון, שמתי אותו על ה-FFR, וזה הנשק הראשון שאני לוקח, ועל הקר אין לי את האמבד הזה. אוקיי. אז עכשיו הוא מעביר לי איתי, ואני כל הכוונה שלי זה בין צלף ל-FFR. וואי, איזה זון רחוק, אחי, רות.
כל עוד נפשך בך. היינו לוקחים את המסעית. היה לנו צ'אנס? בטח, גם עכשיו יש צ'אנס. גם איפה היא? מימי? יש גם את זה, בסדר, לא קריטי. Hang on, never mind that. לא טוב לי אחי, בוא נעבור את הכביש הזה זריז. תנח על המסריח הזה. אבל פה אתה בסטדיום, יותר גרוע מנח. אני לא רואה פה כלום מצד ימין, מצד ימין קליר אש אחי. קליר אש מגיל 6. מה יוסי הלך שחק? כל עובדותי? הוא אמר לא, הוא אמר שהוא התחיל סולו, כן. הופה, הופה, הופה. אה, הוא צונח. Relocating. טוב, הסימון הזה, הוא מגיע לפה, הוא מעלינו, אחי, זה אומר שהוא צונח עדיין. הנה, הנה, הנה. איפה? יש לך צלף? כן. אם לא, אם לא, נתחיל ביחד. טארגט היר! יש לי. טוב, תגיד לי מתי. צא. חבר שלו גם איפשהו בצד שמאל, לא? מה זה? לא, זה אלים, נזונות. חבר שלו זה אלים. פה בדיוק, הוא ירד למטה, לכיוון המשטרה. הנה הוא? הנה, גם חבר שלו שם. הם הולכים לכיוון הזה. אז אני אלך פה לפינה. אנחנו נכמן אותם, אחי. יורים עליהם. הם לא ביחד נראה לי, הם לא ביחד. נהיה חכמים, אם נתקדם לכיוון המחבש, אבל לא יהיה לנו קאבר, אז לא יודע כמה חכמים זה. אני רוצה רגע לתפוס זולה פה על העץ. הנה הוא, הנה הוא על הגג. טארגט היר! אתה יכול לתפוס אותו אחי? שבור? מה? הוא שבור. קפט. הנה אחד. הוא מתקמפר לזה בכיבוי אש, אחי, אני מנסה לתפוס את הכיבוי אש גם. טוב, שם יש בן אדם, סקור. Cancel that. Never movement here! איפשהו שם, לא? איפשהו. אני לא רואה אותו, זה מה שאני מחפש. הוא יצטרך... מה, זה אותו אחד יכול להיות? לא, כן? כן, זה אותו אחד נראה לי אחי, כן, כן, כן. יאללה, הנה הוא יבוא אלינו עכשיו. הנה הוא. הא! קח אותו. טוב, הוא פגוע, אה? בוא בוא, אין לו מה לעשות אחי, בוא בוא, בוא. אני, אתה פסיבי מדי אחי, בוא. לא, יש שם עוד אחד, אחי. אבל אחי, נו, כפרה עליך. אני בא, מישהו יראה עליו מצד שמאל למעלה, אחי. תיזהר. היי, הורידו אותי פה. מצד שמאל למעלה, אח שלי, בר. עם צלף. אין בעיה, אחי. אין בעיה. הנה, יורים עליו, הכל טוב. תגיד לי, אם אתה רואה, רק תגיד לי מאיפה. באזור הזה, אזור הגג הזה. הנה, יורים עליך גם? לא, זה לא עליי. אולי מהגג ירו עליו? אני סימנתי את הגג הכתום. הוא מת, כן? אני הרגתי אחד. כן, הבאת לו אלימיניישן שלי. הנה, הוא בחלון. אוקיי. הוא בחלון. הנה, הוא הלך שמאלה. הזון יבוא אליו עכשיו, הוא בטח יצא לי מפה עוד רגע. וואו, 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 וואו. יש לך קאבר? Yeah.
אוי ואבוי, מה זה אחי? מה זה אחי? מה זה? מהצד גם. פה עליי, פה עליי. Survive and you can redeploy. Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted, you're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, time to earn your freedom, soldier. לחוות מהר? או שאין לך צ'אנס? מה זה? אתה לא יכול לנחות, אה? אני נוחת. Hostiles in the area. תודה. Our launcher here. אולי תיקח את זה קודם, תגז. צעדות סקסה. יפה. עבודה יפה, אחי. Very nice, אחי. אני אזרוק לך פלטות אם צריך, או שאתה לא צריך, אתה עם סאצ'ל. אני עם סאצ'ל, שבע. איזה מוות הם קיבלו אחי, איזה בס עלה. את שניהם הרתה? כן, אחד לנוג ואז שני רימונים, השני עם הקר. Very nice. המקום הזה שרץ האנשים. יש שרי מהר אחי, לכיוון למטה. תמי את התחת שלך. יו, וואו. אני מפחד שזה מפה, אחי, היו יריות לדעתי. אתה רוצה לעלות להר אחרי מצד ימין להקיף אותו פה? בוא, יש לי את האמו. Mark out, I'm going. אנחנו צריכים להביא סל. וואי, אף פעם לא צעדתי בבריכות האלה. הנה, יש לנו פה חנות. מה, יש שם חנות? יש שם טרקטורון, אני לא יודע אם היו פה אנשים או לא, אתה מבין? ארטביט לא רואה כלום. אני אופטימי, אה? אני עושה סיבוב מימין. ארטביט עדיין נקי? טוב, מבחינת ארטביט, נקי. Gas is closing in, relocating the safe zone. היו פה זה בטוח, כן? כן, היו פה... קח פלטח. Body armor לא, רציתי UAV, ולמה... הייתי מורכז וקניתי סלף. איזה מיותר זה סלף, אחי, בשלב כזה. אבל למה עכשיו... יואו... שרתי שאני קונן. מה, מתקשרים אליך? כן. זה גם ככה משחק אחרון, אחי, בדיוק. אני במקלחת, שנייה. בוא, בוא נעלה עוד להר ימין, הדוצק, אין לנו ברירה, אחי. יואו, זה מקום, מה זה המקום הזה? יכול להסביר לי מה זה המקום החורבן הזה, אחי? מה, אתה יודעת כמה אתה יכול להתקמפר פה? ובאת שבאת אגיד לך, בטח כמה קמפרים יש פה, אחי. אי אפשר לעלות את זה, אל תבוא אחרי. זה אתה עשית את הרעש. דוצק, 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 כן!
fuck me. Better now. אחי, לא הייתי בטוח אם ראיתי מישהו. ראית, ראית. וואי, אנחנו מגיעים לסלע שם, אחי. Going this way. Forget that, disregard. Gas is inbound. Marking new safe zone. אוקיי. טוב, שים לב לכיוון הזה, אני שנייה שם עין לכיוון שמאל הרגע. כיוון הבית הזה, אני לא בטוח עם מי אנשים. הנה, זה שלנו לבד פה, לא יודע. אני לא יודע אם לקחת סאב או פילה. רק לא פילה, אחי. אבל אחי, אם יבואו אליך עם הסעית, מה תעשה? לא יודע, רק לא פילה, אחי. טוב, אתה מחפה עליי? כן. אוי לא, אוי לא, איזה אידיוט. עזוב את השטויה. תשמע, כרגע אנחנו במקום קלטני, אחי. לא יודע כמה קלטני הוא. אני יודע מה אני אעשה, חכה רגע. אתה רוצה FFR שלי, אחי? לא. אני רוצה לקחת נשק מהיר. אלעד, אני צריך שתשים עין על הצד השני. אין בעיה, אחי. אני הולך ימינה, עכשיו יש לי את הנשקים עוברים מהר, אחי, אם אתה רוצה נשק שלי הוא פה. Assault rifle here. איזי, איזי, אנחנו בסדר? אנחנו אש, אחי, מה זה בסדר? מולי, מולי. הוא בדאון. הוא חזר, הם חזרו, זו אותה קבוצה, אחי. זו אותה קבוצה, אחי. מה, הם לא למדו שהם מתים, אחי? הם לא למדו את זה? יפה, אחי. ארבע קבוצות, שבעה אנשים. ארבע קבוצות, שבעה אנשים. אנחנו שתיים, תוריד מזה. שלוש קבוצות עם חמש איש. מישהו פה לבד. כן. ואנחנו במקום הכי טוב במשחק, כנראה. אני הולך לשים עין מה קורה שם. וואו, אחי, איזה יופי, איזה יופי, אחי. בוא נסמן את ההתחלה של הזון פה, נגיד. This way, move it. סבבה. הנה, פה. נו כבר, תפסיק כבר עם מעלה הקורבן הזה, שם, אחי. איפה? דימון כחול. אוי ואבוי, זה מזהר לי את המשחק, חכה. מה, אתה דפוק? הנה. מה, אתה דפוק? זה מזהר לי... הכל טוב. אל תבוא אליי. מאיפה קיבלת הדשוט? מאיפה שסימנתי לך, אחי. מסעית. הנה, הוא בא אליי. הם באים פול פאוור, אחי. דימון! מובינג! לא, הם קרובים יותר, קרובים. אוקיי. תירה ותלחץ צלט כבר. אבל אחי, הוא לא מסמן, אתה לא מבין? מובינג היר, never mind that. הוא בעל עליי, מכיר את הבעיה? מובינג היר. אחד בדאום שם. טוב. קונטקט. טייקינג פייר! גרנד אאוט! הוא מת והחבר שלו עדיין שם, אחי. איפה? בסימון. כמה אנחנו? ארבע איש, אחי, יופי. זה רק הם. לא, אחד מת, אחי, יש פה עוד אחד לבד, זה שלוש קבוצות. אלימיניישן זה היה? אוקיי. רגוע.
יפה, טוב. עוד אחד. שלנו. אחי, הוא מתקמפר איפשהו. הוא בטח מתחתנו, איפה שאנחנו לא יכולים להסתכל. אני עם ספיישליסט, אחי. איזי, הוא מתחתנו איפשהו. הנה, פה, אצלי. אין נגד. בוא תורמה לך מ-MVP אחי. אני MVP. זה אתה? אתה אחד שקי. איזה יופי. לקחתי את ספיישליסט אחי לסוף, אבל זה בדיוק רק אחד עם מספיק. יאללה, אני סיימתי לאו. כן. מספיק שתיים. גם אתה, לא? כן, יש לי עכשיו עבודה. יאללה, יש לי עניין. יאללה, אחי, ביי. יאללה, לילה טוב. יאללה, אחי, ביי. ביי, מותק.